ועל השיער, רק ראית את ה-SMS ממנו? כן, חוץ ממנה הייתי כאילו מפרשת ממנו. תעשה מה שאתה רוצה. אני ממש ממש סומכת עליך. כל האחרים עם קוקו לא בא לשתי עם קוקו. או פתוח, או פתוח. תסתכלי. זה יפה, לא? נורא יפה, אני חושבת יצא. אז אני עם דורין פרנקפורט, האישה והאגדה. תודה. אז מה שאנחנו עושים בעצם זה אייטם במשרד החוץ, זה הולך... עברית או אנגלית? באנגלית. אני שואלת בעברית, אני באנגלית. שנדע מה לרשום בטייטל, איזה קרדיט את רוצה שירשום? מה שאת רוצה, אני מעצב תוכנה ותעשיינית. זה הטייטל? בסדר, שאני תעשיינית זה די נס. We're actually, I believe, the last fashion house that owns the factory. And I can promise you that bank managers, all business advisors told us it was total lunacy to produce in Israel. But hey, government, it can be done. זה מסלול נורא נורא ארוך. עכשיו, אני מוציאה אותם נורא רגוע, זו תצוגה נורא רגועה ומאוד קטנה. יותר קטנה מכל תצוגה שעשיתי, כאילו קטנה באופי שלה. היא קטנה, היא לוחשת, היא בהשראת זלדה וזלדה. דרך אגב, אין לי מושג את זה יעבוד. אני אומרת לך בכל הכנות, אין לי מושג את זה יעבוד. למה פסימית? לא, לא פסימית בכלל, ממש לא. אני רגועה לקולקציה, אהבתי אותה כשעשיתי אותה, אהבתי אותה עכשיו כשעמדנו אותה על המסלול, כשאתה מחליט לאמר על משהו עם טונים נמוכים במקום עם טונים גבוהים, אני חושבת שזה דווקא לא חשש, אני חושבת שאני באה ממקום דווקא רגוע, ותגיד לי אתה את דעתך. ארוכה היא לא תהיה. סוף תורנו. סוף תורנו. עכשיו תורנו לשבת. סוף תורנו. סוף תורנו. הייתי פרפר, שהוא אי עשייה, שהוא אי קבע, שהוא מלכות. הלוך הלכו שנותיי הרכות, לבקש מתיקות, ופגעו משורשי הים. יש מהם מחיאות כפיים. בואו, להגביר את הקצב, מאמי. אני הולכת להזיק יותר מהגו. חבר'ה, להזדרז, אנחנו מזדרזים. מריה, מריה, זה. בסדר, מריה. תודה רבה.
דפקתם על הכדורים? היי, אנונה, היי, דית. בוקר אור. זה מקצוע מסחרר. זה... וגם מאוד ממכר. אין מקצוע כמעט כמו עיצוב אופנה. אתה רק עושה משהו שהוא משמח אחרים, שהוא משרת אחרים, מצד אחד, ומצד שני הוא כל כך יצירתי ומשתנה ומחדש. אתה חולם חלום והוא מתגשם במהירות מטורפת. וזה גם כמו להיות פתחת, אתה כזה צופה את העתיד ומתפלל שהעתיד שצפית באמת יהיה העתיד. זאת אומרת, זה תמיד, זה עלום, זה נס להיות מעצב אופנה.